אבא שלך חוזר היום מחו"ל ואנחנו צריכים להיות מאושרים, אז אנחנו נהיה מאושרים. ואתה היית צריך לקחת חולצה אחרת. חשבתי שאתה יותר רציני מזה. אני חייב לפגוש את אבא שלי. אוקיי, אבא שלך פה. אבא שלך לקח את הדס בזמן. כן, בסדר. היי מיקי. מיקי, אתה עובד מחר במלצרות? מה זה האקדח הזה? אתה יודע שזה מסוכן? אמרת שזה רק צעצוע.